השבוע בסדר חברתי. איפה המנחות? תיק תקשורת חוגג 1000. ארבעה מנחים מיתולוגיים של התוכנית. רזי ברקאי, מיכה פרידמן, דוד גלבוע וחיים זיסובי. מסמכים אסורים. האם ישראל תחשוף את חלקה בטבח ברואנדה? בשום שלב, לא בהליך של החופש מידע וגם לא בבית המשפט, לא במחוזי ולא היום בעליון, המדינה לא הכחישה כי התקיים מצוא ביטחוני בזמן רצח העם. לובי 99, הלובי שמייצג את אינטרס הציבור בכנסת. השם בא לייצג את המטרה שבאותה אנחנו מייצגים, שזה לחבר בין ההמון לשלטון. ליצן פלסטיני במעצר מנהלי. הקרקס בא לבקר בכלא מגידו. עד שלא נקבל תשובה הגיונית, אז אנחנו נהיה פה למחות על זה שבן אדם עצור ואף אחד לא מסביר למה. 100 קולות. טעימה ראשונית מקמפיין הסרטונים שלנו. אני קמה כל בוקר עם חיוך רב בגלל המשפחה שלי, בגלל האנשים שתומכים בכל הזמן, חברים שלי. אקטיביזם לסוף השבוע, צעדת יום האישה, מפגש לוחמים לשלום ותמיכה בהקמת בית ספר ערבי יהודי. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. יום האישה המצוין השבוע מהווה הזדמנות לשינוי בראש ובראשונה בתקשורת, בייצוג דומיננטי לגברים. הנה, בחינוכית, ציינו את מהדורת האלף של תיק תקשורת, התוכנית שמבקרת את התקשורת, ובדקו מה השתנה בתקשורת במהלך 25 השנים האחרונות. תיק תקשורת חוגגת היום 1,000 תוכניות, סיבה מצוינת למפגש פסגה של ארבעה מנחים מיתולוגיים של התוכנית, רזי ברקאי, מיכה פרידמן, דוד גלבוע וחיים זיסוביץ', כדי לדבר על מה השתנה בתקשורת ב-25 השנים האחרונות, ואיך היא תיראה בשנים הבאות. דבר אחד בבירור לא השתנה. גם אצל שומרי הסף, מנחים מיתולוגיים יש, מנחות אין, ולא נראה שמישהו זז בעינחת בכיסאו. מאז מלחמת העולם השנייה, יצאה אל הפועל, פעם אחת נוספת, תוכנית של פתרון סופי להשמדת עם. ב-1994, רצחו בני שבט ההוטו ברואנדה בין 800 אלף למיליון מבני שבט הטוצי. סוחרי נשק מרחבי העולם וגם מישראל, מכרו נשק להוטו ששימש לטבח ההמוני. השבוע, דן בית המשפט העליון בעתירת חופש המידע, הדורשת לחשוף את המסמכים של הייצוא הביטחוני מישראל בזמן רצח העם ברואנדה. למרות עדויות חותכות לסחר, המדינה לא מוכנה להודות בעובדות. מטעמים של הגנה על ביטחון המדינה ויחסי החוץ שלה, היא מסרבת להציג את המסמכים המעידים על משלוחי הנשק. הגשנו עתירה לחשוף את המסמכים של הייצוא הביטחוני הישראלי בזמן רצח העם ברואנדה. המדינה הודתה שהיא מצאה את המסמכים אצלה, והיא מסרבת לגלות את התוכן שלה. בשום שלב, לא בהליך של החופש מידע וגם לא בבית המשפט, לא במחוזי ולא היום בעליון, המדינה לא הכחישה כי התקיים מצוא ביטחוני בזמן רצח העם. הוויכוח היחיד אם צריך לגלות מסמכים כן או לא. השופטים קיבלו את העמדה שלנו שיש בעיה שהשופטת בבית המשפט המחוזי לא דנה בסעיף 17 ד', שזה בעצם סעיף שמאפשר לגלות מסמכים גם אם יש חשש לפגיעה ביחסי החוץ וביטחון המדינה, עם האינטרס הציבורי מספיק חזק, והם הודיעו שהם יתנו את ההחלטה שלהם, את הפסק הדין, בשלב מאוחר יותר. תחושה של החסינות שיש למי שייצאו נשק בשנת 94, איזו שגם מאפשרת היום את המשך הייצוא הביטחוני למקומות שבהם נעשים פשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות, כמו למשל בדרום סודן. האם באמת מדובר בסיבות ביטחוניות? או שאולי יש כאן ניסיון להסתיר את חלקה של ישראל ושל סוחרי נשק ישראלים בטבח? ולנושא אחר. על חברות וחברי הכנסת מופעלים לחצים אדירים מכיוונם של בעלי הון ותאגידים, המיוצגים על ידי 107 לוביסטים. באוקטובר 2015, לאחר קמפיין גיוס המוני מוצלח, הוקם משרד לובי חדש שמקדם את האינטרסים של הציבור, לובי 99. את לינור דויטש, הלוביסטית הראשונה שפועלת למען האינטרס הציבורי, פגשנו בחוג בית ברעננה. לובי 99 זה בעצם הלובי ל-99% הלא מיוצגים, לעומת האחוז הקטן שכן יש לו את הכסף
להיות מיוצגים על ידי לוביסטים וללחוש על אוזנם של מקבלי ההחלטות. ל-99% שזה רוב האוכלוסייה, אני ואתם וכולנו, אין את הממון הזה, ולכן המטרה, השם בא לייצג את המטרה שבאותה אנחנו מייצגים, שזה לחבר בין ההמון לשלטון. לא ב-99 קיים מזה 5 חודשים, התחלנו לפעול רשמית בראשון לאוקטובר. למעשה ב5 חודשים האלה הצלחנו להשיג רשימת הישגים מאוד מאוד מרשימה. אם את רוצה לשאול אותי מה אחד שאני אומרת בוודאות שהוא הישג הכי גדול, אז זה כן חוק הלוביסטים שלנו, שבעצם מחייב את הלוביסטים להירשם בפרוטוקול ועדות הכנסת ולרשום מי הוא הלקוח אותו מייצגים. אם את שואלת אותי למה דווקא זה, כי יש לנו חוקים אחרים יותר חשובים, פשוט זה בגלל שזה עבר קריאה שנייה ושלישית ונכנס לתוקף וכבר מיושם החל מהראשון לפברואר. כל אחד ואחת יכולות להצטרף ולהשפיע בבחירת הנושאים שיקודמו על ידי לובי 99 באמצעות דמי השתתפות חודשיים בכל סכום שתבחרו, אפילו שקל. עובדה שאנחנו הארגון החברתי הראשון שמבוסס אך ורק על מימון המונים, ולכן כדי לייצר ודאות תקציבית לאורך זמן, אנחנו חייבים שבעצם ההשתתפות תהיה קבועה כדי שנוכל לדעת מה התקציב שלנו קדימה. אז הנה, משתמשות בכלים של בעלי ההון, הפעם לטובת הציבור, מוזמנות להצטרף. אמני קרקס התייצבו בשבוע שעבר בכלא מגידו במחאה על מעצרו של חברם מוחמד פייסל אבו סחה, הנמצא במעצר מנהלי. אבו סחה, עובד סוציאלי בן 24, ליצן בקרקס פלסטין ומדריך אנשים וילדים עם לקויות נפשיות. הוא נעצר בדצמבר האחרון ללא כתב אישום למשך 5 שנים בטענה כי הוא מסכן את ביטחון האזור. מהיום הראשון אנשים התחילו קודם כל לתהות מה קרה והציפו את הקרקס הפלסטיני בשאלות מה קורה, מה איתו. שאלתי את השאלה שכל בן אדם שואל למה עוצרים ולא קיבלתי תשובה. ועד שלא נקבל תשובה הגיונית, אז אנחנו נהיה פה למחות על זה שבן אדם עצור ואף אחד לא מסביר למה. השבק טוען שהוא חבר בחזית העממית. מתאמן על זה הרבה. מופרך לחלוטין, כשאין לשבק מה להגיד, הוא מוצא משהו, או חמאס, או חזית העממית. Your friends in the Palestinian circus, they say hello to you, they all miss you. Your children are missing you greatly. הוא גם בעצם זה שהתחיל את המסלול של עבודה עם חינוך מיוחד, ובעצם נכון לרגע זה, כל הפעילות הזאת מושבתת. והרבה מהילדים שהם עובדים איתם, מן הסתם עברו טראומות לא פשוטות. הקרקס מהווה בשבילם גם מקום מפלט לאיזה משהו קצת נורמלי, קצת שפוי, וזה גם מקום שהם מתחילים להאמין בעצמם, מקבלים כוחות, מקבלים קצת תקווה. לנו, בתור שכנים, יש לנו עניין שהקרקס הזה יעבוד, כמו שיש לנו עניין שגם כמובן יהיה להם חיים טובים שם, יקבלו את הזכויות המלאות שמגיעות להם. This prison is surrounded by clowns. Don't try to escape. בתום 5 שנים מעצר מנהלי שתסתיים ביולי, יכולה ישראל, כפי שקורה בדרך כלל, לחדש את המעצר המנהלי ב5 שנים נוספת וחוזר חלילה. בשבועות האחרונים גוברים הקורות לשחרורו של אבו סחה באמצעות קמפיין אמני קרקס, הכולל גם עצומה בינלאומית, הקוראת לשחרורו המיידי. 100 קולות, פרויקט של הטלוויזיה החברתית החל את דרכו בקמפיין גיוס המונים שמטרתו הפקת 100 סרטונים קצרים. בסרטונים, צעירים וצעירות פלסטיניות, אזרחי המדינה, יספרו על חייהם בישראל מעין היכרות וחשיפה לציבור הישראלי. הנה טעימה ראשונה. קוראים לי אמינה סלמי, אני בת 20, אני גרה בכפר מגר. אני נולדתי במשפחה מרובת ילדים, יש לי 6 אחים ועוד אחות אחד, שכולם חוו את החוויה של הלימודים. אני לומדת מדעי מעבדה רפואית, הוא תחום יחסית חדש בצפת, זה השנה השלישית בצפת. אני כבר שנה פת, אני מאוד שמחה במקצוע, בבחירה שלי. אז אני מאוד מתחברת למדעים, אם זה ביולוגיה, כימיה, פיזיקה, מתמטיקה, כל מיני דברים. מבחינת התעסוקה של התחום הזה, אין הרבה תעסוקה, כמו שאני יודעת. אבל מישהו מחפש, מישהו שרוצה לעשות משהו, שרוצה לעבוד ולהגיע, אז הוא כן יכול. האחים שלי, הם למדו בתל אביב, באוניברסיטה, אחים מוסמכים, סיעוד, והם מצאו עבודה במרכז, בצפון, לצערי הרב, לא הייתה אופציה לעבוד. הם ממש סיימו את הלימודים שלהם, ואז התחילו לעבוד בתל אביב.
אני קמה כל בוקר עם חיוך רב, בגלל המשפחה שלי, בגלל האנשים שתומכים בכל הזמן, חברים שלי. את האמת, אני כן מאמינה בשותפות, בדו-קיום, בשלום. זה הדבר הכי מעניין בחיים, להיות בן אדם. כאילו, אם אתה מתנהג עם מישהו כבן אדם, אז פתוח הוא יעביר לך אותה תחושה. וזה הדבר העיקרי. בימים הקרובים נחל בפרסומם של סרטונים נוספים. ולפני סיום, קריאה לפעולות. תנועת מאבק סוציאליסטי מזמינה אתכן ואתכם לציין את יום האישה בצעדה שתצא ביום שישי בבוקר מאלנבי קינג ג'ורג' בתל אביב לכיכר הבימה. ביום חמישי יתקיים חוג בית בירוחם להיכרות עם תנועת לוחמים לשלום. במפגש ישתפו בסיפורם שני פעילים, ישראלי ופלסטיני, אשר היו חלק ממעגל האלימות והיום הם פעילים במאבק לא אלים לסיום הסכסוך. עם הקריאה רוצים ללמוד יחד יפגינו תושבות ותושבי יפו בדרישה להקמת בית ספר משותף ערבי-יהודי. ההפגנה תתקיים ביום שישי בצהריים ותכלול נאומים, קטעי משחק ומוזיקה בהשתתפות אמנים ערבים ויהודים. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.